גייז, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. היום אני עושה מדריך איפור בהשראה של הלוק המושלם שהיה לנועה בקליפ. פשוט עשיר מהמם, היא מוכשרת, היא מהממת, אבל במיוחד במיוחד מאוד מאוד אהבתי את האיפור שהיא כזה בשדות. איפור כזה מאוד קליל, מאוד מואר, אני חושבת שגם מאוד מאוד מחמילה, וזה נתן לי באמת רעיון השראה לעשות לוק איפור לכבוד חג האביב, כי באמת היא כזה רצה שם בשדות, וזה פשוט נתן לי נורא תחושה של אביב, ובאמת אני חושבת שזה לוק איפור מושלם לערב חג, כי הוא קליל, הוא אביבי. בוא נגיד את האמת, ערב חג אנחנו עושים אצל מישהו בבית, אז זה קצת לפעמים נראה גם מוגזם, שאנחנו מגיעים עם איפור מוגזם מדי, אז אנחנו רוצים כאילו איפור שמיוחד לחג וחגיגי, מצד שני אנחנו עדיין רוצים איפור שכאילו יחסית קליל, כי כאילו בכל זאת את יושבת בבית של מישהו. לכבוד פסח השנה, אני גם עושה בסרטון הזה הגרלה מהממת של קופסה, שבעצם מק חילקו רק למשפיענים הכי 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 גדולים בעולם בפריז בשבוע אופנה. בצד אחד פותחים כאן, יש כאן מגירה, יש כאן מסקרה, פיקס פלאס, ג'ל לגבות וסקין בייס. יש עוד מגירה שיוצאת עם שלושה רטרומטים ושלושה עודמים, וכשפותחים את זה מלמעלה תראו זה מושלם, יש כאן כאילו מראה מהממת, ויש כאן מברשות שאני כל כך אוהבת, ה-217, ה-140, יש כאן את הפי-ליין קור פנסל, העיפרון השחור, יש כאן פלטת צלליות בייסיק ביץ' והפלטת הילייטינג פאודר, שזה ה-real, hyper-real glow, שזה מה שהראיתי לכם במומלצים ובאכזבים שלי. אז באמת המון המון תודה למשפחת מק האהובים שלי, שגם שלקחתם אותי לשבוע האופנה, וגם שאפשרתם לי בעצם לגריל חבילה מיוחדת כזאת לאחת הצופות שלי. אני בטוחה שכל אחת תשמח לקבל את זה. יש כאן שווי מטורף של מוצרים, אם לא שמתם לב. כמובן, רק להיות רשומים לערוץ שלי, ללחוץ על הפעמון, להפעיל את הפעמון כדי שתקבלו את העדכונים לסרטונים החדשים שבעצם עולים. ללחוץ לייק לסרטון הזה, בואו נראה כמה לייקים נוכל להגיע. בואו ננסה לשבור סי ולהגיע למה אתם אומרים. 8,000 לייקים לסרטון, משהו כזה. וכמובן תשאירו לי למטה תגובה לסרטון הזה, שאחד אתם מעוניינים להשתתף, ושתיים כתובת המייל שלכם, כדי שיהיה לי דרך להשיג אתכם. אם אתם נבחרתם להיות הזוכות, כדי שיהיה לי דרך פשוט לכתוב לכם מייל ולהגיד לכם, היי מאמי, איזה כיף, את הזוכה, שלחי לי את הכתובת שלך בבית, אני שולחת לך את החבילה. שיהיה לכולם חג שמח, חג של כיף, חופשה נעימה, אביב שמח, העיקר שלא יהיה שרב. יאללה, בואו ניכנס. אז נועה הייתה קורנת בצורה הכי מושלמת וטבעית בעולם, אז אני משתמשת בנטרל רדיאנס של מק כבסיס. עכשיו אתם חייבים לראות איזה קופסה מושלמת קיבלתי של ההשקה של המייקאפ החדש של בובי בראון. הם שלחו לי את כל הגוונים בקטן לנסות, וגם כמה בגדול. זה בעצם מייקאפ שהוא עמיד, הוא לונגוור, יש פה SPF, הוא מט והוא עם כיסוי גבוה. אז כאילו, מה יותר טוב מזה? עכשיו ניסיתי אותו, הגוון שאני בסוף התאמתי לעצמי היה 2.25, שזה קול סנד. וניסיתי את כמה מברשות שהם בעצם שלחו בקופסה, אז את המברשת מייקאפ הרגילה וגם את המברשת הזו שהיא כמו קבוקי כזו קצת. פחות אהבתי את כאילו סגנון קבוקי, כי הרגשתי שזה נתן לי פחות כיסוי ספציפית עם המברשת ההיא, אז חזרתי למברשת השטוחה שמאוד מאוד אהבתי, ואז אמרתי אולי אני אנסה את זה גם עם ספוגית, ואז ניסיתי את המייקאפ עם ספוגית, ואני חייבת להגיד שאהבתי את זה הכי הרבה עם הספוגית שלי. לקונסילר אני משתמשת ב-HD קונסילר של מייקאפ פוראבר. לא ממש עושה הרבה הערות בפנים, כי נועה לא היה לה, כאילו היא לא הייתה מופצצת בכיסוי או בהערות או בקונסילר, אז פשוט כאילו באמת זה היה נורא נורא עדין וקורן. נועה תמיד עם מלא מלא הצללות, אני מאוד מאוד אוהבת את זה עליה, זה מאוד מחמיא לה. ניסיתי להפגיז בכמה שיותר הצללות שיכלתי לעשות על עצמי בסרטון הזה, מבלי לראות יותר מדי כאילו כהה. כאילו, מה הכוונה? שזה עדיין נראה טבעי, כן, זה המילה. אז בעצם השתמשתי בקרים קונטור, שהצללה בעצם בקרם, וככה נורא קל לטשטש את זה. את המברשת בסגנון קבוקי הזה של בובי מאוד אהבתי לזה, כמו שאתם יכולים לראות, זה ממש טשטש לי את החומר בצורה מושלמת.
ועשיתי גם הצללות באף, כי אני צריכה. במוצר הזה של טום פורד יש גם הילייט מאוד מאוד עדין, שהוא לא מנצנץ, הוא לא שימר, הוא פשוט הילייט רטוב כזה. אז שמתי קצת ממנו גם על עצמות על החיים, טיפה גם על השפיץ של האף, גם רק בשביל לתת מראה קורן כזה מבפנים. ואז לקחתי את הספוגית שלי עם פודרה בתפזורת שאני מאוד אוהבת של לורה מרסייה, ועם ממש מעט פודרה מקבעת את כל האזורים שאני צריכה לקבע. לנוע בעצם בקליפ יש אור מט, אבל לא מט כבד, פשוט שוב, הכל היה נראה נורא נורא קורן, נורא טבעי, נורא כאילו לא התאמצו בכלל באיפור, היא פשוט הייתה נראית מושלמת, ומאוד מאוד אהבתי את הסקין בקליפ, ולכן השקעתי קצת בסקין פה, כמו שאתם רואים. אוקיי, גבות. תמיד מתחילה לחפור שזה מגיע לאיפור, אני מה זה חופרת? אז בגבות. בעצם לנועה יש גבות מושלמות כאלה אהבות שתמיד כזה פרועות יותר ופחות מסודרות משלי, אז ניסיתי קצת לחכות את זה כמה שיכלתי. לבסיס על האפף אני משתמשת בפריימר לעיניים של סמשבוקס, ואני מניחה את זה עם המברשת בגליטר פליז, מברשת מושלמת להנחת פריימרים על האפף. היא לא רק לנצנצים, למרות שקוראים לה גליטר פליז, מברשת כאילו לנצנצים, אפשר לעשות איתה כמובן מלא דברים אחרים. אני משתמשת בצלליות של The Bomb, זה ה-Meet Matte Nudes Palette, ולוקחת צללית בגוון לבן, ותופחת את זה על החלק הפנימי של האפף, משתמשת במברשת The Slim Shader, כי אני רוצה בעצם לקבל כמה שיותר צללית לבנה, ואז עם ה-Big Fluffy מטשטשת את זה, לוקחת את הגוון האפרפר הזה, שקצת, הוא נראה קצת סגלגל במצלמה, אבל הוא בעצם אפור קר פשוט, ועם מברשת The Crease Wiz, אני מטשטשת את זה בחלק החיצוני של העין ולתוך השקע. לוקחת עיפרון שחור של בובי בראון, ובעצם עושה את ה-Tight Line, את קו המים העליון, ותוחמת טיפה את קו הריסים העליון, רק בחלק החיצוני של העין. ובצד השני של המברשת יש מין ספוגית כזו, אז אני משתמשת בה כדי פשוט לטשטש את זה ולהחדיר את זה טוב טוב לתוך הריסים. אני לא רוצה מראה של אייליינר בכלל, אבל לנועה יש עיניים קצת יותר מלוכסנות משלי, קצת הרבה יותר מלוכסנות משלי, וזה מה שנורא נורא יפה את זה. אז אני מנסה לחכות את זה כמה שיותר שאני יכולה. אז לקחתי את הגוון החום הזה ומניחה את זה גם על החלק הפנימי חיצוני של העין ומטשטשת. למאסקרה אני משתמשת ב-Big Shot Colossal של Maybelline, ואני לוקחת את הריסים שלי לכיוון החוצה היום, שוב כי אני רוצה את המראה של עיניים מלוכסנות כמה שיותר שאני יכולה. אצלי העיניים לא מלוכסנות בכלל, הן נורא עגולות דווקא, אז ניסיתי כמה שיכלתי. לא השתמשתי בברונזר כי בקליפ זה נראה כאילו היא לא ממש חימה מול את הפנים, אלא פשוט ממש עשו לה הצללות. אז השתמשתי בסטודיו סקלפט של מייבלין, ועם עוד קצת קונסילר חיסיתי את הנים שיש לי על האף, ועם קצת סומק מאוד מאוד עדין, פשוט הפכתי קצת על עצמות היעים, אבל לא יותר מדי כי זה לא היה נראה כאילו יש לה יותר מדי סומק. עם הג'ל הגבות של מק אני בעצם מברישה את הגבות שלי כלפי מעלה, וגם הגוון הזה הוא קצת יותר חם כזה, והרגיש לי יותר נכון. עכשיו זה מיותר לגמרי, אבל מוסיף הרבה, לא מיותר, מיותר זה לא המילה, זה אופציונלי. אבל זה מוסיף הרבה, וזה שוב לוקח את העיניים שלי קצת יותר למקום המלוכסן. ריסים בודדים זה משהו שמאוד מאוד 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 יפה, כששמים אותם בחלק החיצוני של העין, זה נותן מין משיכה וכאילו מראה יותר מלוכסן של העיניים, יותר מזכיר את נועה כמובן, ואני חושבת שלערב חג, אם יש לכם את הסבלנות ואת הידע לעשות את זה, זה מוסיף המון. לא צריך לדאוג שזה יהיה לא נוח, כי ריסים בודדים כמעט ולא מרגישים אותם, ואפשר לראות שפשוט קל, לי יחסית קל לשים אותם. על השפתיים הנחתי קצת גלוס של מק, זה הליפ גלאס, בגוון בואו, וזהו, שיער הייתי צריכה קצת לתת לו כזה רענון, שיראה כזה פרשי לחג. אז קצת dry shampoo ו-dry conditioner של עמיקה, ואז השיער נראה פרשי ומהמם. ובזמן שבעצם אני עשיתי את כל זה, נתתי לדבק ריסים להתייבש, ואני עוברת עם עוד קצת מסקרה, רק כדי לחבר את הכל ביחד.
ומוודא שאין לי שם שום לבן שנשאר לי בעצם מהדבק ריסים. אז זה בעצם הלוק, אני מתה עליו, אני מקווה מאוד שאתם אהבתם אותו. אם אהבתם, לא לשכוח לתת לייק לסרטון, להירשם ותשאירו תגובה ותשתתפו בהגרלה. חג שמח, ביי, אוהבת אתכם מלא.